וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל לאמורים, ויגור מואב מפני העם מאוד, כי רב הוא. ויקוץ מואב מפני בני ישראל, ויאמר מואב אל זקני מדיין, עתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו כלחוך השור את ירק השדה. ובלק בן ציפור מלך למואב בעת ההיא, וישלח מלאכים אל בלעם בן בעור פתור, אשר על הנהר ארץ בני עמו, לקרוא לו לאמור, הנה עם יצא ממצרים, הנה כיסה את עין הארץ, והוא יושב ממולי, ועתה לך נא הרע לי את העם הזה, כי עצום הוא ממני, אולי אוכל לנקה בו וגרשנו מן הארץ, כי ידעתי את אשר תברך מבורך, ואשר תאור יואר, וילכו זקני מואב וזקני מדיין וקסמים בידם, ויבואו אל בלעם וידברו אליו דברי בלק, ויאמר עליהם לנופו הלילה, ואשיב אותי אתכם דבר כאשר ידבר אדוני אלי. וישבו שרי מואב עם בלעם, ויבוא אלוהים אל בלעם, ויאמר מי האנשים האלה עמך? ויאמר בלעם אל האלוהים, בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי, הנה העם היוצא ממצרים, ויכס את עין הארץ, עתה לחכה ולי אותו, אולי אוכל להילחם בו, וגירשתיו. ויאמר אלוהים אל בלעם, לא תלך עמהם, לא תאור את העם, כי ברוך הוא.